תינוק הוא קודש קודשים בתוך הבטן של אמא שלו. בא מלאך ומלמדו את כל התורה כולה. אתם יודעים מה זה כל התורה כולה? זה אומר כל התורה. זה אומר כל הראשונים, כל האחרונים. עד כדי כך אני אספר לכם סיפור. היה פעם בירושלים לפני שנים, לא הרבה שנים, כי מדומני זה משהו כמו 20 שנה, שהיה שם היה איזה אבא אחד, נולד לו בן, בגיל 3, הוא היה אומר לאבא שלו את כל התורה, כל השס, כל הזוהר, הכל, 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 הכל היה אומר. אין דבר שהוא לא יודע. הכל. עד כדי כך, שהוא היה אומר גם את הכתבים של הבן איש חי בעל פה. ומזה הבינו מה זה תורתו של הבן איש חי בשמיים, שאפילו את זה לימדו את התינוק בבטן של אמא שלו. הכל הוא יודע, זה בתורף. אף אחד לא לימד אותו כלום, ילד בן 3. אומר לך גמרות בעל פה, בלשון תלמודית, כאילו. היא אחי, אומר לך את הכל, יעני, מה הוא דתי, מה... בוא נראה, איפה הביאו אותו זה? אומר לך לשון הטור, לשון מרן, השולחן ערוך, מביא לך את הרעבייה, מביא לך... בוא נראה, מה זה הדבר הזה? כך אומר הכל בו, מאיפה באת? ילד בן 3. רבותיי, תינוק במעי אמו, בא מלאך מלמד אותו כל התורה כולה. וכיוון שיוצא ממעי אמו, בא מלאך בסותרו על פיו, הוא משלקחו את כל מה שלמד. שוכח הכל. יפה. היה אותו תינוק, אבא שלו אומר, בואי נה, הילד הזה, מה יעשה בעולם הזה? בן 3 יודע הכל, מה יעשה? הביאו אותו אצל אחד מגדולי האדמורים, הרבי ראה את זה, התפלל מאוד, אמר זה לא טוב. האדמור אמר זה לא טוב, זה לא טוב בשבילו. אמר לו, לאבא צא החוצה, עשה מה שעשה, והילד חזר לשכוח הכל. אבל, רבותיי, זה דברים שקורים, שהיו בעולם, הינוקה בזמן רבי שמעון בר יוחאי, דברים לא נתפסים בכלל, לא נתפסים. אז התינוק הזה, רבותיי, עובד השם שלו, מלמד אותו מלאך את כל התורה כולה.